זכויות אדם. שלום לרב אריק אשרמן. שלום, ערב טוב. ואתה נשיא רבנים למען זכויות האדם. היום הפגנתם למען הבדואים באזור אום אל-חיראן, אזור חורה, מזרח הנגב. על מה בעצם הפגנתם? דובר על אזרחי המדינה שגרים איפה שהמדינה הביאה אותם ב-1956, אחרי שהביאו אותם מאדמותיהם המקוריות, ואמרו להם, כאן אנחנו ניתן לכם חכירות ונאפשר לכם לשקם את חייכם. הם עשו את זה, הם בנו שני כפרים שם, אום אל-חיראן ועתיר. המדינה אפילו שמעה להם לנטוע את יער יתיר, לטפח אותו. והיום המדינה רוצה להרוס את אום אל-חיראן ועל הרסותיה לבנות יישוב יהודי. בואו נדייק קצת בעובדות. כן. כמה שאני מכיר את העובדות, ואני כאן רק 30 שנה. כן. אני מדברים כבר מ-2002, אם אני לא טועה. הסיפור הזה הוא לא חדש. זה 14 שנה מאז שהחליטו השלטונות לתכנן תוכנית של יישוב חדש שנקרא חיראן. נכון. באמת? עכשיו, עד כמה שאני זוכר, התושבים של הכפר שאתה מדבר עליו כרגע, הוצע להם כבר מזמן לעבור 5 קילומטר משם ליישוב חורה הגדול, המסודר יחסית, שבו כל מי שהיה פעם גר בסביבה הרחוקה והקרובה התקבץ לשם, והוא נמצא באזור אורבני אחד בתוך אוכלוסייה אחת. נדמה לי שהם סרבו להצעה הזאת, אני טועה? נכון. האנשים, כמוך וכמוני, כל אדם צריך להיות עוד זכות. מישהו שרוצה לגור בעיירה כמו חורה, בסדר גמור. מישהו שרוצה בכפר או כל דבר אחר, צריך להיות לבדואים אותם הבחירות שיש לנו. אנשים האלה נורא גמישים, הם מוכנים לחזור על אדמות המקומיות. הם מוכנים לגור ביישוב משותף, בוא נדבוק קצת בעובדות. כל ההתנגדויות של התושבים בתקופה ההיא, גם של תוכנית המתאר שהוגשו באופן מפורט לוועדת ההתנגדויות האזורית וגם הארצית, כן, כבר ב-2011 וגם ב-2012, כולם נדחו, נבדקו הדברים. אני מאוד ממליץ לכולם מאמר של המשפטים הבכירים, פרופסור חנוך דגן ופרופסור מורדכי קמינר, שניתן למסור באתר של מכון הישראלי לדמוקרטיה, מסבירים שלמעשה בג"ץ קבע שהצדק עם הבדואים, שמין ראוי היה אחרי ששמנו אותם שם ברי רשות 60 שנה, לאפשר להם לפחות להיות בשכונה ביישוב החדש. כן, אבל יש פה בעיה. תשמע, אנחנו מדברים, רגע, אמרנו עובדות, אז עד הסוף, שנייה אחת. 2002 אנחנו מדברים לפני 14 שנה. כבר הוחלט לעשות דבר כזה. את ההתנגדויות שלהם הגישו רק ב-2011 ו-2012. איפה היו כל השנים האלה? שאלה טובה, ובדיוק מה שפרופסור דוגן וקרמניצו אומרים, שלא מן ראוי על... אולי הם לא רצו בכלל להתנגד, ורק אתם, רבנים למען וכל מיני ארגוני שמאל, פועלים ומנסים בכל זאת לנסות לסייע להם. אולי הם בכלל לא רוצים בדבר? קודם כל, אנחנו לא שמאל. יש לנו גם חברים שמצביעים ימין. זכויות אדם זה לא בשמאל ולא ימין. לא משנה, ארגונים החברתיים האלה שמתקרים זכויות האדם, איפה הייתם עד היום? אנחנו בארגון שלנו, אתה יודע, התנגדויות צריך להגיש בזמן, ואולי גם אפשר יהיה לדון בהם בצורה מסודרת. אז עוד דבר של פרופסור דגן ופרופסור קמנצר מסבירים, שהמדינה עשתה טעויות יותר חמורות. הם טענו כל השנים, לא, בין אם במזיד או בזדון או פשוט בטעות תמים, הם טענו ש הם לא היו מודעים לכך שהם היו פולשים, שעכשיו כולם מבינים היום, ואפילו כל ההתנהלות המשפטית בזמן היה כאילו שהם פולשים, אבל לא, וכולם מכירים בבג"ץ, המדינה, כולם היו מבינים שהם כאן, שם כברי רשות, כי המדינה שם אותם שם. אתה יודע, בתנ"ך צדק למשפט הם מילים נרדפות. לצערנו, בחיינו זה לא תמיד נכון. יכול להיות שאתה צודק שעל פי המשפט היבש,
הם אירו את המועד, זה בדיוק מה שהבג"ץ אמר. לא, על זה אני מדבר. אבל, כן. אבל שאלה היא, האם עבור הדבר הזה, באמת הדבר הנכון לעקור אנשים מהבתים שלהם? צריך להיות קצת פרופורציה. אם הבתים, תראה, אני יודע שהסוגיה היותר סבוכה היא זה שאולי הם גם לא ידעו שבתוך התכנון הכולל של חירן החדשה, היישוב חירן החדש, עניין הריסת הבתים שלהם הוא בלדין. זאת אומרת, הם צריכים להרוס את הבתים שלהם כמובן כדי להקים את היישוב החדש. את זה הם לא לקחו בחשבון. האם, שאלה אחת אחרונה לסיכום, האם אם הם יסכימו להגיד שבתיהם יישארו שם, ויהיו כמה יישוב החדש, האם לא תהיה בעיה? האם יגיעו להסכמה לדעתך? אנשים אלה נורא גמישים. הם מוכנים לגור עם יישוב יהודי על ידם, הם מוכנים לגור ביישוב משותף, הם מוכנים לחזור לאדמות הים המקוריות. אבל, וזה מעניין, גם המדינה, אפילו ארגון הימין רגבים, כולם טוענים שבסדר, שהם יגור, שהם יכנו חלקות בחירן, והם מוכנים לזה. אבל מה הבעיה? המדינה רוצה לגרש אותם, ושהם יכולים להתחרות על מגרשים שספק גדול שהם יסגרו בהם. במקום להסכים, היה אפשר לגמור את הסיפור הזה היום, אילו על פי גם מה שהמדינה אומרת, שזה פתרון שהם יגרו ביישוב משותף. באזור, בצורה משותפת. כן, אז בואו נסתפק בדברים האלה. אנחנו רק נאמר לסיכום, שלפחות מה שאנחנו יודעים לפי העובדות, בית המשפט העליון הכריע כאמור, וכבר דחה ברוב דעות את הערעור של התושבים נגד צווי סילוק, היד שהוצאו נגדם מן הקרקע. והטעם העיקרי, כמו שאמרנו קודם, לתחיית הערעורים, נעוץ בכך שהתושבים איחרו את המועד להעלאת טענותיהם בפני רשויות התכנון. אני רוצה להודות לך, הרב אשרמן. תודה רבה.